שלום לך, אהוב שלי. זאת ניקי, חברה שלי היום. מה עושה פה? מה קורה? אני לא יודעת, אתה נראה נורא, בובי. ניקי כמו בעצם מנהלת לו את החיים, חוץ מזה, חוץ מהאהבה הזאת, הוא די נתמך בה, הוא תלוי בה. ניקי בא משפחה מאוד מאוד עשירה, ככה שהוא מצא בית במקום שהוא יכול, מפלט מאוד טוב. יש שם אהבה בין ניקי ליאיר, אבל התמונה קצת משתנה כשהוא חוזר לקיבוץ. הוא קצת שוכח מהחיים שהוא ייצר לעצמו בשנים האחרונות, וככה גם היחסים שלו עם ניקי קצת מתרחקים. נעים מאוד, את באמת תראית אחלה של גברת. תודה רבה. ממש נראית טוב, את יפה. אני חושבת שהם די בשוק לראות אותה שם, כי הם לא יודעים מה עבר על יאיר כל השנים האלה שהוא לא היה פה. היא מאוד מאוד שונה מהם, בכל צורה אפשרית. גם מבחינת איך שהיא רואה שהעולם מתנהל, וגם מבחינת איך שהיא תופסת אנשים וחיבור של אנשים ומה הם צריכים ממנה. זה הופך את הדמות הזאת למשהו כאילו יותר מחושב, קר ומאוד לא רגשי. מצטער על איך שדברים יצאו ככה. רז ויאיר הם כזה, אתה יודע, זה סיפור אהבה מאוד קשה. סיפור אהבה שהוא לא מתאפשר להם אף פעם, כל כך הרבה שנים, וזה לא מצליח להם. וגם כאן, כשהם סוף סוף ביחד ומקימים את המיני קיבוץ הזה באנגר, הם חוזרים להיות בקשר הרומנטי שאנחנו כל כך רוצים שיקרה כבר, אז ניקי מגיעה. אז כמובן שהיא מצדיקה לעצמה את זה שהיא צריכה להיות חזרה קשוחה, ושהיא בעצם לא הייתה צריכה להיפתח מלכתחילה. אז אם היו מסכות והן ירדו, אז הן חוזרות פי שתיים, והיא כאילו ממשיכה הלאה, כאילו. כי היא לא באמת יכולה לשכוח את יאיר. 10 שנים הוא לא עבר לה, אז עכשיו הוא יעבור לה.